שלום ותודה שחזרתם לצפות פה את סרטון שלי. אז אני סופר מתרגשת לספר לכם שגם השנה אני הולכת לעשות מפגש בביוטי סיטי בחסות פופה בפעם השנייה ברציפות. ובקיצור, אני מתה לפגוש אתכן ולראות אתכן ולהתחבק אתכן ולהתנשק אתכן ולקצ'ט אתכן ולהצטלם אתכן וכל המוש שקורה במפגשים שלי. המפגש הולך להיות ביום רביעי הקרוב בשישי לשביעי בשעה 5:30 במתחם של הביוטי סיטי. אתם תראו אותי שם, אני אהיה שם, לא תוכלו לפספס את זה. כמובן שאני אשמח לראות כל אחד ואחת מכם, אני מתה לפגוש מי נמצאת מאחורי המסך או מי נמצא, יש גם בנים, I know you there, ופשוט להכיר אתכן, לחבק אתכן בכל הגילאים, מה אכפת לי, רק תבואו. וכמובן שאיך לא, ארגנתי לכם גם מלא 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 הטבות מפופה ביום שאני הולכת לעשות בו את המפגש, because you know we're family, ולפמילי דואגים, אז תבואו, אני חופרת. בקיצור, אני אחזור על זה, יום רביעי, השישי לשביעי, בשעה 5:30, בביוטי סיטי, אני אשאיר כמובן את כל הפרטים למטה בתיבת המידע. אני אוהבת אתכם, נתראה. ביי!